ערב טוב, ברוכים הבאים לבלומפילד. המחזור השישי בליגת הבורסה לניירות ערך, הפועל תל אביב והפועל חדרה סוגרות את המחזור הזה, ומן הסתם גם כל אחת מהן רוצה לעשות קצת שדרוג במיקום שלה בטבלה. כדור הקרן הקצר של הפועל חדרה, בתוך הרחבה מחכה גם הבלם סיסה וגם מרשל עודה. וואו, איזה כדור למשקוף והחוצה. זה יכול היה להפתיע. איזו בעיטה של הברזילאי מר מדיני. רז שלמה. זלקה נוגח פעם אחת. הירש במאבק איתו, זה נדף לזיקרי. זיקרי יכול לבעוט. זיקרי בועט. איי, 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 איי. זה היה קרוב. דוד החיכה לכדור, זה הולך מצד לצד. מגיע שוב לזיקרי. זיקרי חותך. וזה בידיים של לבקוביץ'. רצה לעשות אריאן רובן, לא הלך לו. בינתיים חדרה מגיעה למצב נהדר ולא מנצלת אותו. גוטליב היה. איזה שפיץ הוא נתן. אופה. בינתיים יש כאן כרטיס אדום. יש כרטיס אדום לדיה לבבידי. זיקרי, 1-0 להפועל תל אביב! איזה יופי של עבודה של זיקרי, ואושר דוד המאושר, הפועל תל אביב מאושרת, שער ראשון לבחור הזה, שחקן מתוצרת בית, הפועל תל אביב עם 1-0. חדרה רוצה להשוות, אולי עכשיו, עומדה. אותו של מרשל עודה יוצא לחוץ. הנה, כן, אדום. רגע, רגע, כאן אדום. יהיה כרטיס אדום, כן, אדום. ישיר גם את הפועל תל אביב עם שחקן פחות, כי היה כאן מצב ברור, ודאי אדום. להפקעה, והחסימה הזאת שולחת את רז שלמה למקלחת. 1-0 להפועל תל אביב, ניר קלינגר נושם לרווחה, ניצחון ראשון להפועל תל אביב.